הבוקר הזה המזרח התיכון מתעורר לבוקר חדש, אחרי שהלילה הזה צבא ארצות הברית יוצא להתקפה משמעותית ביותר, אפשר לומר אפילו היסטורית. הוא מטיל את הפצצות הקונבנציונליות מהעוצמתיות ביותר בעולם על 3 מתקני גרעין משמעותיים, איספהאן, נתנז ופורדו, ובכך מטיל מכה קשה מאוד על פרויקט הגרעין האיראני. בנקודה הזו צריך לציין עכשיו מספר דברים. 1, דונלד טראמפ לא רק מכה אנושה את פרויקט הגרעין האיראני, הוא מבהיר בצורה ברורה שאיראן הייתה מערערת היציבות מספר 1 במזרח התיכון על ידי כך שאתה מתניע טרור נגד מדינות האזור. זה יוצר רף למשא ומתן לכשיבוא. הדבר השני, נשאלת השאלה, האם האיראנים יגיבו וכיצד יגיבו. במקרה הזה צריך להעריך שארצות הברית וצה"ל מוכנים לכל מתקפה. בהקשר הזה, מדיניות ההתגוננות הבוקר הזה משתנה, וככלל אין התקהלויות, אין עבודה למעט התפקידים החיוניים במשק. ולהמשך, יכול מאוד להיות שהסינים יגנו, הרוסים יגנו, אבל השאלה הגדולה היא איזה משא ומתן יהיה פה, כמה מהר הוא יתחיל. אם הוא יתחיל, יכול להיות שהמשטר האיראני ינסה עכשיו להסלים את המצב, לשם כך יש היערכות. דבר אחד צריך לזכור, שעל כל הסכם ישראל חייבת לשמור לעצמה את חופש הפעולה, בדיוק כמו שהיא עושה בלבנון, בעזה, באיו"ש ובמקומות אחרים. ואל מול כל הפרה עתידית לכשתהיה על ידי האיראנים, יידרש צה"ל להגיב בחופש פעולה מלא. עכשיו אלו יהיו שעות מתוחות ודרוכות כדי לעקוב ולראות כיצד האיראנים יגיבו. יש היערכות גבוהה מאוד בעורף הישראלי, כאמור על ידי צה"ל. עד כאן.